יצאנו לקרב הזה מתוך תפילת יום כיפור. מתוך תפילת יום כיפור. נכנסנו למלחמה הזאת בקדושה ובטהרה. אני שואל את התצפיתן למעלה, כי אני צריך להוריד אותו. נוח, מה קורה? הוא לא רצה לרדת. הוא אמר לי, הכל בסדר, לא צריך שירותים, לא צריך שום דבר. אני צריך להוריד אותו בפקודה, גם לא רציתי לצעוק. שהמצרים לא ישמעו שיש מלחמה. פעם ראשונה שהרמתי טלפון ביום כיפור, להגיד לו, נוח, זה פקודה, רד למטה, שוב אחיונים, יש מלחמה. קורה משהו בצד המצרי? הוא אמר לי, לא, הכל כרגיל. בשעה 2 עוברים שני מטוסי קרב מצרים מעל המעוז בגובה 0. זה משהו מפחיד, הכל זז, הכל מתנועע, זה רעש, אימים, כאילו תוהו ובוהו. ומיד אחרי זה מתחילות הפגזות. ואז אחרי זה חצי שעה אני פתאום שומע יורים. מה פתאום יורה? שמפגיזים לא יורים. ואז החלטתי שאני יוצא, לא הכרתי את המעוז, הכל היה הרוס לחלוטין. וההפגזה כל הזמן ממשיכה, זחלתי, הגעתי לעמדה 3. ולתדהמתי אני רואה את מפקד המעוז שהוא שוכף, שרוע, פצוע, קשה מאוד. אני מרים את הראש ואני רואה סירות במים. המצרים התחילו לצלוח את התעלה. הבנתי שאני צריך לקחת את האחריות ואת הפיקוד, ואז הלוחמים שלנו קיבלו פקודה, תפסו את העמדות, והתחיל קרב שנמשך בעצם עד הערב, שהמצרים מנסים לצלוח, ואנחנו מצליחים לחסל אותם ולהטביע את כל הסירות. המצרים מבינים שלצלוח מולנו ולעלות על המעוז זה בלתי אפשרי, אבל המרחק בין מעוז למעוז זה 10 קילומטר. ואין אף גורם בין 10 ל-10 כאילו, הם צלחו, והם התמקמו בערך 1.5 קילומטר מהמעוז, בדרך שמובילה אל המעוז, כדי שהטנקים לא יוכלו להגיע אלינו. ואנחנו התנתקנו ממדינת ישראל בערך כשעה, שעה וחצי לאחר תחילת הקרבות. לא יכולים להגיע אלינו, אנחנו סגורים מכל הצדדים. הם מצליחים לפגוע באברהם דוד כץ, השם ייקום דמו, בוגר בני עקיבא אנגליה ובוגר כרם ביבנה, שהייתי במעוז. כעבור כמה זמן ממשיך הירי מהצד המצרי, ואז משה בן יקר, שגם כן הרים את הראש, גם הוא חוטף ירי ישיר ונהרג במקום. אלה שני הרוגים שלנו בנוסף לפצועים, ובאמת נשארנו בודדים. אחרי הצהריים המצרים מתארגנים עם גדוד טנקים, למעלה מ-30 טנקים, לעלות על המעוז, ואז מתקבלת פקודה לפנות את המעוז. בחיים לא תרגלתי פינוי, לא שמעתי, לא, אף פעם האוזן שלי לא שמע בקשר כזו פקודה תפנה, תיסוג, לא. ובאמת שהתעלמתי ממנה. כעבור איזה חצי שעה אני מתקשר ל... פיקוד הגזרה, ואני מדווח מה קורה עם הטנקים. ואז הם צועקים עליי, מה אתה עוד עושה במעוז? ואז החלטתי קודם כל לשמוע בעצתו של יעקב, לחצות את המחנה. הוצאתי זחל ראשון עם רוב הלוחמים, בלי הרוגים ובלי הפצועים. כל הבריאים, השארתי איתי 2-3, ואמרתי לו לפרוץ מהשער בציר שהוא חסום. אבל אמרתי לנהג, תכניס רק בהילוך שני ופול גז. הדרכים הם דרכים של קורקר עם הרבה מאוד אבק. והבנתי שיהיה ענן אבק, לא יראו שום דבר, ואכן הוא פרץ מהמעוז החוצה. עקבנו אחריו, כנראה המצרים היו בתדהמה, לא הבינו מה קורה, שרואים ענן אבק נוסע. גב לאט. הבעיה עכשיו הייתה שלי, עם הזחל השני. הבנתי שאם אני אעשה את אותה דרך, אין לנו סיכוי. פעם אחת אתה יכול לעבוד עליהם, אי אפשר פעמיים. ואז החלטתי לנסוע בציר אשר.
אמרתי לנהג, הילוך שני, פול גז, נוסעים, והבשורה הטובה היא שזה עבד. אני הרמתי את הראש מפעם לפעם, מצרים מימין, מצרים משמאל, הם לא מבינים בכלל מה קורה, אנחנו נוסעים, מלחמה זה בלגן, בלגן אחד גדול, רק מה שעשיתי, אמרתי לנהג, תוריד מהילוך שני להילוך ראשון, שיהיה עוד יותר רעש, יותר לאט ויותר אבק, שפשוט לא רואים. זה אולי 26 השעות הכי אינטנסיביות שעברתי בחיים שלי, שאתה יודע כל מה שאתה נמצא בסכנת חיים. שיש לך אחריות לנהל קרב, אבל גם כלוחם. אתה פועל באופן אנושי, ואני, האנושיות שלי, על פי הערכים שלי, על פי החינוך שקיבלתי, היא לא לעסוק בסוגיית הפחד, היא קודם כל נצח. המשימה הייתה שהמעוז לא נופל, והם לא מצליחים לכבוש את המעוז. ואנחנו צריכים למלא את תפקידנו, וכך היה. אני מוכרח לומר, זה לא רק אצלי, גם בשיחות עם הלוחמים. היו פה כל קשת, כל קשת, כל עם ישראל. זה אצל כולם, אני חושב שכולם גיבורים.